השבוע נקרא על חטא ממריבה של משה רבנו. אומר הפסוק, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. מה בדיוק היה החטא של משה ואהרון שבשביל זה נגזר עליהם לא להיכנס לארץ ישראל? באמת התחבטו בזה הראשונים, יש הרבה דעות בזה. רש"י אומר את דעתו, אבן עזרא, הרמב"ן, אור החיים מביא כמה פירושים ודוחה אותם. אבל נתייחס רק לפירוש אחד של הרמב"ן בשם רבנו חננאל. אומר הרמב"ן בשם רבנו חננאל, וקרוב הדברים כפירוש רבנו חננאל, שמשה ואהרון אמרו, המנסה לעזן הוציא לכם מים. וראוי היה שיאמרו, השם יוציא לכם מים. וכדרך שאמרו, בתת השם בערב בשר לאכול. לכן בכל הניסים. ואמרו, המין הסלע הזה נוציא לכם מים. ייחסו את הוצאת המים לעצמם. היו צריכים לומר, המין הסלע הזה יוציא השם לכם מים. ולא המין הסלע הזה נוציא לכם מים. כאן באמת אנחנו צריכים להעמיק בדברי רבנו חננאל הזה, כי יש פה הרבה לקח לנו, איך צריך לשמור על האמונה וכמה צריכים להבין שהאמונה היא בסיכון, וכמעט אין לך דבר שהוא בסיכון אצל הבן אדם כמו האמונה שלו. התפילין של הבן אדם לא בסיכון, אדם כל הימים שבעזרת השם, אדם שלקח עליו להניח תפילין, אז הוא יניח תפילין. אדם שלקח עליו לשמור שבת, אז הוא ישמור שבת. אדם שלקח עליו לשמור קביעות דתיים לתורה, הוא ישמור. זה לא דבר שכל כך מהר בורח. לאדם שהחליט וכבר התרגל, תרגילני בתורתך, שכבר התרגל בזה, וזה כבר נהפך לו לטבע, זה לא כל כך מהר יברח מהבן אדם. מה מה? זה אני בא להגיד. בכל אופן, היום רק נראה עד כמה הסכנה היא גדולה שהאמונה תברח לבן אדם. זה סכנה גדולה מאוד מאוד. זה כמה שאדם מתרגל, וכמה שבן אדם מנסה להזכיר לעצמו, כמה שבן אדם מנסה כל פעם לשנן ולשנן את זה. כל פעם זה נתקף על הבן אדם מחדש, כאילו והיום הוא נולד. לגבי מה שאומר רבנו חננאל, שמשה רבנו אמר, המנסה לעזן נוציא, אומר רבי יחזקאל לוינשטיין, זכר צדיק לברכה, בוא נתבונן. איך יש מקום לחשוד את משה רבנו, שמשה רבנו התכוון, אני אוציא, יעלה על הדעת. משה רבנו בכל ביתי נאמן הוא. השם לא אמר לו, נאמן לייחס כל דבר לקדוש ברוך הוא. יש מה לחשוד את משה רבנו, שמשה רבנו חלילה התכוון, המנסה לעזן נוציא, שאני אוציא. וגם עם ישראל, מה כבר כל כך טעה בדבריו של משה, וכי משה, עם ישראל חשב שמשה רבנו מתכוון על עצמו. עם ישראל מכיר את משה רבנו, בפרט שראו מה שקרה לקורח, איך שהקדוש ברוך הוא כאן נראה באותות ומופתים שמשה רבנו נאמן. משה רבנו לא בודה מליבו, כמו שקורח רצה להעליל עליו. מה קרה לקורח? קורח נבלה באדמה ובכל עדתו. 250 האיש נשרפו, ומשה רבנו לקח מטה מכל אחד ואחד, ומטה של אהרון פרח, וכולם ראו שבאמת משה רבנו נביא אמת. אז מה? וכי היה מקום פה לחשוד את משה רבנו, שמשה רבנו כשאמר המין הסלע הזה נוציא לכם, שמשה רבנו התכוון על עצמו, שאני אוציא. זה רחוק מההיגיון. עם ישראל, הרי ידע מי זה משה רבנו. משה רבנו זה הנבחר של הקדוש ברוך הוא. כמו שאמרנו כמה פעמים, כשהקדוש ברוך הוא בא ונתן את התורה על הר סיני, כל הר עשן, לכל ישראל מתקרב להר, סקול יסקל, מתקרב להר, סקול יסקל, ירוי ירק,
עשה לו הקדוש ברוך הוא למשה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אומר למשה רבנו, הנה אנוכי בא אליך בעב וענן. עשה לו שביל בענן, שרק משה רבנו, לעיני מיליונים של אנשים, הוא היחיד שמורשה לעלות להר. ועולה למעלה להר, יושב בהר 40 יום ו-40 לילה. מה יש לחשוד במשה רבנו, שמשה רבנו חס ושלום יתנסה ויקח לעצמו את היכולת להוציא מים מן הסלע. אבל מה רואים כאן? למה הקדוש ברוך הוא כל כך הקפיד עליו? אז תשמעו טוב. הקדוש ברוך הוא יודע כמה אמונה זה דבר עדין. כמה אמונה זה דבר יכול לתעתע באנשים. משה רבנו צדיק גמור. אבל אתה צריך להיזהר בלשון שלך. אתה יודע איזה אנשים, מי אתה מדבר? אתה מדבר עם כל מיני אנשים. מינות מושכת. כשאדם אומר, תראה, תראה, הצדיק הגדול הזה, כמה שהוא צדיק, תראה איך הוא מדבר. אני אעשה, אני אלך. הוא לא אומר בעזרת השם. אני אלך, אני אבוא, אני... ואדם מתקרר. זה מצנן. זה מצנן. הקירור באמונה זה דבר מאוד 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 טבעי, מצוי, מינות משך. מכיוון שכל המציאות של העולם שלנו, כולו מראה על טבע, על כוחניות, על סיבות. ואדם צריך לשבור את כל המוסכמות, ללכת נגד כל מה שהעין רואה ונגד כל מה שהמיליונים והמיליארדים צועקים, כוחניות ויכולת, ולצערנו אתה שומע את זה גם מאנשים ששומרים תורה ומצוות. בסדר. מצד אחד שומרים תורה ומצוות זה נכון. מצד שני, אני אעשה, אני אלך, אני אבוא, אני סמוך עליי, יהיה בסדר, אל תדאג. כל הדברים האלה זה מילים שמקרים, זה מילים שמצננים, זה מילים שמקרים את האמונה. ודאי כשאמר, מנסה לאזן, נוציא לכם. כן, זה היה, ודאי שהוא לא הייתה פיו וכוונתו בשווים, אין ספק. אבל לעם, הקדוש ברוך הוא אומר, תראו גם הלשון, הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה רבנו, אתה, אשר לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. זאת אומרת, כל הפגם קם, זה לא מצדכם. אתם מצדכם צדיקים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע את האמונה שלך. אני יודע, מכיר בדיוק מה אתה חושב, אני יודע בדיוק מה אהרון חושב. אבל אתם השתמשתם בביטוי שלא היה בו להקדישני לעיני בני ישראל. הביטוי שלכם היה בו חילול השם לגבי אלה ששומעים אתכם. לא מצדכם. אתם ודאי מצדכם קדושים וטהורים, מאמינים בני, מאמינים בתכלית האמונה השלמה. אבל הביטוי שהתבטאתם, זה היה ביטוי שיכול לקרר ולצנן את האמונה של האנשים ששומעים. איפה ראינו דבר דומה לזה? מי יודע יקבל פרס, מגיע לו פרס, הוא יודע יקבל, מגיע לו. ברוך אתה, כל נהיה בדבר. איפה יש לנו דבר בדיוק כזה? מה היה באדם הראשון? כן, לא, אבל אני אומר ביטוי. מדובר באדם, מדובר בצדיקים, רק התבטאו בצורה שמשתמעת לא טוב ונענשו. טוב, זה רש"י מביא, זה גם מדרש. המלאכים אצל לוט, כן. כשהמלאכים באו ללוט, יפה, אמרו ללוט, מהר מהר, תוציא את האנשים כי משחיתים אנחנו את המקום. הקדוש ברוך הוא אמר להם, משחיתים אנחנו? תליתם את הפיכת סדום בכם, בכוחכם? אומר המדרש, נדחו ממחיצתן 138 שנים. 188 שנים לא היה להם רשות לחזור למחיצתן לעולם המלאכים. איך התבטאתם? כמובן, השם דקדק עם הצדיקים. אבל איך התבטאתם בלשון כזו? כי משחיתים אנחנו את המקום. כי משחית השם את המקום. מה זה כי משחיתים אנחנו? תראו איזה... נכון, אנחנו לא צדיקים שהשם מדקדק איתנו, אבל תראו כמה הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. לפחות נראה, כן, כשבאים לעולם, כשמתלבשים פה, הנה, מלאכים באו, ירדו, ראו את בנות האדם ונפלו. מה? מה הם נשאו? אומר רש"י, נדחו ממחיצתן 138 שנים.
לא זכו להיכנס למקומם במקום המלאכים 138 שנים? מה, המלאכים חשודים לחשוב שאנחנו עושים? המלאכים יודעים בדיוק שהם שליחים של הקדוש ברוך הוא לעשות. לא משנה, התבטאתם בלשון שמשתמע ממנו קירור אמונה, התבטאתם בלשון שמשתמע ממנו צינון אמונה. אדם צריך להשתמש בלשון שמקדש את השם. בעזרת השם, אם ירצה השם. כן, נכון, נכון, הביטויים האלה הם מסוכנים. אנחנו עושים ואני עושה. זה לא רק זה, זה כל אלה שרוצים להיבחר ולעמוד במה ש... אנחנו עושים, ואני עשיתי, ואני פעלתי, ואני עשיתי. הפך מה שהתורה כן, נכון, הפך מה שהתורה מלמדת אותנו. זה הפך מה שהתורה מלמדת אותנו. התורה מלמדת אותנו שאדם צריך כל דבר ודבר לייחס אך ורק לקדוש ברוך הוא. ותדעו רבותי, אין לנו מושג כמה כל רגע ושנייה אפילו שבן אדם נדבק בקדוש ברוך הוא ומייחס את הכוחות לשם יתברך, כמה הוא שמור, כמה זה, הרי מרובה מידה טובה ממידת פורענות פי 500. אז אם במידת פורענות אתה רואה שיש כל כך פורענות כשאדם מדבר בביטוי שהוא לא של אמונה, מרובה מידה טובה פי 500. כשאתה מדבר בביטוי של אמונה ואתה אומר אם ירצה השם, אבל באמת, כן, לא, זה שגרה היום, זה מוצא השם, בעזרת השם, ירצה השם, זה גם הרגל, גם זה יכול להיכנס בהרגל. אתה אומר אם ירצה השם, ובראש שלך זה אם אני ארצה. אבל אתה צריך להבין שאם אתה אומר אם ירצה השם, להגיד את זה באמיתיות, להגיד בעזרת השם, להגיד את זה באמיתיות, מרובה מידה טובה פי 500, כמה הדבר הזה, איפה אנחנו רואים את זה? גם בפרשה של השבוע שלנו. מה כתוב בפרשה של השבוע? שעם ישראל דיבר בהשם ובמשה. ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, עשה לך שרף ושים אותו על נס. והיה כל הנשוך ממנו וראה אותו בחי. מה אומרת המשנה בסוף ראש השנה? וכי נחש ממית או נחש מחיה. אלא בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה. כשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים היו מתרפים. ואם לאו היו נימוקים. תראו מה זה. מרובה מידה טובה. רגע אחד, שאתה מרים את העיניים לקדוש ברוך הוא, ומאמין שהקדוש ברוך הוא בעל היכולת והכוחות, מתרפים. שוכחים, נימוקים. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר, ישראל אומרת שם המשנה באותו משנה. וכאשר יניח ידו וגבר המלאק, וכי ידיו של משה עושות מלחמה, או שוברות מלחמה, אלא בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה. ושעבים את ליבם לאביהם שבשמיים היו מתגברים ואם לאו היו נופלים. כמה הרמת עין לקדוש ברוך הוא יכולה לשנות מציאות של בן אדם. אתה מרים עין לקדוש ברוך הוא, מיד הקדוש ברוך הוא שולח גדוד של מלאכים לעטוף אותך, לשמור אותך. אתה מתרפא. כך מביא הרמב״ם, אנחנו רגילים להגיד את זה בשם רב חיים מוולוז'ין, אבל כבר קדם אותו הרמב״ם בספרו מורה נבוכים. הרמב״ם ורב חיים מוולוז'ין התנבאו באותו סגנון. מי שיראה שם במורה נבוכים, כותב הרמב"ן, אותו הדבר, שאם האדם דבוק בשם, אי אפשר שיקרה לו ממיני הרעות שיש בעולם. אם האדם מדביק מחשבתו בקדוש ברוך הוא ודבוק בשם, ואם ראית צדיק שניזוק, זה מפני שהשיח דעתו מדבקותו בשם. כמו שאומר רב חיים מוולוז'ין, שכאשר האדם מדבק את מחשבתו בשם ומאמין שאין שום כוח בלעדי השם, אז זו סגולה גדולה ונפלאה ששום כוח בעולם לא יכול לשלוט עליו. תראו מה יכול לעשות רגע. כשאתה נדבק בהשם, מיד הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים לעטוף אותך, לשמור אותך. יסח את הדעת, הם בורחים. תחזור, תחשוב, הם חוזרים. תסיע הדעת, יברחו. מסתכלים כלפי מעלה, מתרפאים. לא, נופלים. זה שניות, יש לה שניות. אז שהמלאכים יש להם... הם יכולים לעוף את העולם בכמה עיפופים, הם יכולים לעוף את כל העולם, הם זריזים מאוד. ברגע אחד שאתה חושב על הקדוש ברוך הוא ואתה נדבק בו, עוטפים אותך. שכחת ממנו, בורחים ממך, כמו ציפורים. באים, עופים, עפים ובאים. זה הכוח של הדבקות של הבן אדם שנדבק בקדוש ברוך הוא. לכן כשאדם, באיזה צרה שהוא נמצא, הוא נמצא מול שופט, הוא לא יודע, עכשיו השופט הזה ידון אותו לחסד או לשבט.
תדבק בשם, לא יהיה לו שליטה עליך. אם אתה, היה לי פעם איזה אחד, אשתו ילדה, מסכן היה בצבא, והיה צריך ללכת למילואים, הוא לא הולך למילואים בגלל שאשתו ילדה, וכך וכך. והעמידו אותו שם למשפט, לקבל דבריו, לא לקבל דבריו, וכו' וכו'. אז הוא סיפר לי, יהודי ירא שמיים, הוא סיפר לי שהוא הלך עם הסגולה הזו, של רב חיים מוולוז'ין, כדי שלא תהיה לשופט שליטה עליו. אז הוא אומר, אני הרגשתי בחוש שכשאני מתחזק, הוא מתבלבל. הוא לא מצליח, הוא חושב, כן. כשאני מתרפא, אני רואה אותו מתחזק עליי. כשאני עוד פעם מתחזק, הוא מתבלבל. הוא אומר לי, ראיתי בחוש איך הסגולה של רב חיים מוולוז'ין עובדת בצורה ממש פלאית. שכשאתה חושב שאין כוח, השופט הזה הוא רובוט, אין בו כלום. כן, בעזרת השם. זהו, כן, עוד מישהו גם סיפר לי, זה עובד מאוד. כשאדם באמת מחזיק את המחשבה שלו בריכוז, חזק, כל דבר, מה שקורה לבן אדם, אדם נתקף באיזה דאגה, אדם נתקף באיזה פחד, אדם נתקף באיזה משהו, ישר, תחבר את המחשבה שלך, שב, בהרפייה, תחשוב על הקדוש ברוך הוא, תגיד, ריבונו של עולם, אין עוד מלבדו. חוץ ממך אין כלום, אין שום כוח חוץ ממך. אתה הכוח היחיד, אתה הכוח הבלעדי, ואז מיד, אדם ירגיש הקלה, בדוק ומנוסה. וכך מביא גם בספר שומר אמונים, מביא רבה אומרת, מביא שכאשר האדם חש את אלופו של עולם, חש את הקדוש ברוך הוא, באיזה מצב שהוא נמצא, מיד התפרדו כל פועלי עוול. תקף ומיד נפרדים ממנו כל המזיקים ובורחים ממנו. נכון, גם. מתחזק, אי אפשר לגעת בו לרעה. נכון, גם מזה מביא בשומר אמונים, נכון, שזה בשומר אמונים מביא באמת שאדם תמיד כשהוא נמצא באיזה צרה, שיתפלל השם שלו ייקח לו את האמונה. כי כל זמן שיש לו את האמונה, אי אפשר להרע לו. אני אתפלל לקדוש ברוך הוא שלו ייקח ממנו את... תדעו לכם, אין לך דבר שיהיה צרה רע, כמו שאמרתי בתחילת השיעור, משכיח מהבן אדם כמו את האמונה. תראו. כמה זה מוחשי. מה כתוב אצל עם ישראל במדבר? נסותם את השם. למור. היש השם בקרבנו עם עין. מה אתה? זה מדובר אחרי קריאת ים סוף. זה מדובר אחרי שעם ישראל כבר ראה את הים נקרע, ועם ישראל כבר הלך בתוך הים ביבשה, וראה את ניסי השם. אז הלכו במדבר ולא מצאו מים. מה יהיה? המשל, איזה משל מביאים חז"ל הזה? מביאים חז"ל משל לאבא... שהיה נושא את בנו על כתפו, וכל מה שהבן שואל מאביו, אבא מביא לו, אבא תרים לי את זה, תרים לי את זה, תרים לי את זה, אבא מרים לו. טוב, כנראה אבא הזה היה עם איזה כתפיים רחבות ככה, נוח לשבת עליו, הבן כמעט נרדם, ואז הבן הזה מתעורר, פוגש איזה בן אדם, תגיד לו, תגיד, ראית את אבא שלי, אני מחפש אותו. אבא שלו אומר לו, שכחת שאתה יושב על הכתפיים שלי? אני מרים אותך, וכל דבר אני אומר, מה שאתה מרים, מה שאתה מבקש שאני מרים לך, תראה איזה שקית יש לך, מלאה קשקושים שהרמתי לך, ואתה שואל, איפה אני? מיד השליך אותו האבא. חז"ל מדמים את כל כך, השכחה מהקדוש ברוך הוא כל כך מצויה, עד שאתה יכול לרכב על הקדוש ברוך הוא, לראות את הניסים שלו, אתה רואה את הישורות שלו, אתה יכול לשכוח אותו. כל כך השכחה. מאמונת השם היא כל כך מצויה והיא כל כך תוקפת את הבן אדם בעוצמה כל כך אדירה שגם אם האדם מוקף בניסים, גם אם האדם רואה ישועות, אמרנו כמה פעמים, האדם רואה ישועות כל כך הרבה וכל פעם פוחד מחדש. אמרנו למה זה דומה, אמרתי את זה לפני שבועיים שלוש אבל אני אזכיר לכם את זה עוד הפעם. זה דומה לאדם שעובר ברחוב ויש איזה בולדוג אחד, כלב גדול, מתנפל עליו. לא עושה לו כלום. מתנפל עליו עם שיניים חורקות. בן אדם מפחד, מפחד, רועד, רועד, ברוך השם, יצא לשלום.
מזמור לתודה, נשמת כל חי. מחר עוד הפעם הוא עובר באותו רחוב, עוד פעם הכסף הזה קופץ עליו, ועוד הפעם. וככה זה קרה 20 פעם, 30, אבל לא עושה לו כלום, שום דבר. רק קופץ עליו ומפחיד אותו. שאלנו, יהיה פעם אחת שהוא יפסיק לפחד או לא? הוא לא יפסיק, למה? הוא אומר, כלב, אפשר לסמוך על ראש של כלב? כלב, אני יודע מה, יום אחד הוא יחליט לנשור. אבל הוא התחיל לחקור הבן אדם הזה, מה קורה? למה הכלב הזה באמת לא עושה לי כלום? הוא בא, מתנפל עליי, וכל הזמן רוצה, ואף פעם הוא לא עושה לי כלום. מה התברר לו? שהכלב הזה, הוא שייך לבעל הבית. לא, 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 יש לו שיניים יפות מאוד. כן. הכלב הזה, יש לו בעל הבית. עכשיו, הכלב הזה מעולף. רק אם הוא מקבל הוראה מבעל הבית לנשוך, בעל הבית רומז לו. הוא אומר לו איזה מילה, הוא נושך. אם הוא לא אומר לו את המילה, הוא לא נושך. זה כלב מעולף שיש בעל הבית. אז בן אדם עכשיו כבר לא מפחד מהכלב. ממי הוא מפחד? מבעל הבית. הוא אומר, אוי ואבוי, הכלב הזה, הוא כולו משורבד לבעל הבית. זה בעל הבית, אם רק זורק לו איזה מילה, אז הוא נושך. אם לא, לא נושך. הוא מעולף, הוא יודע. יש כלבים כאלה, כן, שידוע, שרק אם אומרים להם למשוך, הם נושכים. אם לא אומרים להם למשוך, הם לא נושכים. אז זה האדם צריך לדעת. זה הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נבין. אנחנו כל פעם השם שולח לנו איזה בולדוג להפחיד אותנו. פה זה בפרנסה, פה זה ככה, פה זה ככה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה כבר שנגיע למסקנה? שיש מישהו שעומד מאחרי הכלב הזה והוא מושך בחוטים. הוא מחליט שאם הכלב ינשוך או לא ינשוך. תפסיק לפחד מהכלב. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לחנך אותנו. תפסיקו לפחד מהכלב. תפחדו ממי שנמצא מאחריו, תפחדו ממני, מכיוון שאני הוא זה ששולח, מרמז לו כן או לא. וזה, זה, זה הבעיה שלנו. כל פעם פחדים מחדש, כי אנחנו מכורים למה שהעין רואה. זה מה שהעין רואה. עין רואה דאגה, עין רואה פחד, עין רואה לא יודע מה יהיה. וכמה שהעין שלנו רואה את זה, קשה לו להתנתק מזה. והקדוש ברוך הוא רוצה לחנך אותנו, תפסיקו. תלמדו שאני נמצא מאחרי זה. מה הבן אדם אומר, ריבונו של עולם? אל תשלח לי את הכלב הזה, הוא מפחיד אותי. הקדוש ברוך הוא אומר, אני כן אשלח. אל תדאג, הוא לא ימשוך אותך. אז בשביל מה אתה שולח אותו? אז אל תשלח אותו. לא, אני אשלח אותו והוא לא ימשוך אותך. עד שתלמד שלא צריך פייל. עד שתלמד שאין מה לפחד. עד שתלמד. עכשיו, מה העומק של אין עוד מלבדו? יש פה עומק גדול מאוד. שהתחדש לי השבוע בסייעתא דשמיא. יש פה עומק גדול. אנחנו תמיד הבנו את הסגולה של רב חיים מוולוז'ין, שכאשר האדם הוא בא ומאמין שאין שום כוח בעולם, רק השם, בזכות זה, הקדוש בזכות זה, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. אם אתה מבטל את כל הכוחות שבעולם, לא מייחס להם שום כוח, הקדוש ברוך הוא אומר, מידה כנגד מידה. אתה ביטלת את כל הכוחות, לא ישלטו עליך. כמו שאתה ביטלת את כל הכוחות והחלטת שאין להם שום כוח, חוץ ממני, אז גם אני אבטל את כל הכוחות מעליך, שלא ישלטו עליך, מידה כנגד מידה. אבל יש פה עומק יותר. יש פה עומק יותר. אדם, זה שכמדומני בשם הסבא מכלם, אני חושב. אדם נמצא על שפת הים. הוא וחבר שלו. רק שניים. עכשיו, החבר שלו עומד להיטבע. וצועק הצילו. למי הוא צועק הצילו? לכמה אנשים? רק אחד. אין עוד מישהו. הוא צועק רק לבן אדם השני. רק לבן אדם השני שנמצא שם. כמובן, אם הוא יודע לשחות, כי אם הוא לא יודע לשחות, הוא לא יכול, הוא לא חייב להציל אותו, הוא ימות איתו ביחד. אבל הוא עובר נגיד שהוא יודע להציל. איזה אחריות הוא מרגיש להציל את החבר שלו? הרי אין לו למי לפנות, הוא פונה רק אליי, אין פה עוד מישהו. אם יש שם עוד 20-30 אנשים, אז הוא לא מרגיש אחריות, למה? הוא מסתכל, רגע, ימין, עצמו, רגע, למה אני? רגע, נראה, מישהו. בינתיים הוא מסכן, נטבע, עד שאתה מסתכל, מי ילך, הוא ילך, הוא ילך, אתה לא מרגיש אחריות. אתה אומר, רגע, למה אני אלך? יש פה עוד 20-30 אנשים, למה שאני אלך? אבל אם אתה לבד נמצא שם, אתה מרגיש אחריות, וואו, וואו, אני חייב להציל אותו, הוא מדבר רק איתי, אין פה מישהו אחר. אם אצל בשר ודם זה ככה, אומר הסבא מכלם, זכר צדיק לברכה,
על אחת כמה וכמה שזה עובד אצל הקדוש ברוך הוא. שאם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא ככוח בלעדי, ואתה פונה ואומר, ריבונו של עולם, רק אתה יכול לעזור לי. כביכול, איזו התחייבות ירגיש הקדוש ברוך הוא למען שמו באהבה להציל אותך. כי אם אצל בשר ודם זה עובד ככה, ובשר ודם מאיפה בא להם האחריות הזו? מכוחו יתברך. הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה, שכשאתה פונה אליו באופן בלעדי, הקדוש ברוך אומר, שמחת עליי? תלית ביטחונך רק בי? אני מחסה שלך. ואפילו תהיה רשע, ואפילו רשע הוא בוטח בשם, אם הוא רואה את הקדוש ברוך הוא כמושיע בלעדי, וזה מה שאומר המדרש, שאין מכבודו של הקדוש ברוך הוא לאכזב את הבוטחים בו. יש פה עניין של כבוד שמיים, מה שנקרא למעני, למעני, אעשה. משל למה הדבר דומה, אומר המדרש? משל לבן אדם שהיה יושב בגן העיר, שוכב שם על איזה ספסל, באו השומרים של העיר, היכו אותו, פצעו, קום, מרגל אתה, מאיפה באת? אומר להם, תיזהרו ממני, מבני ביתו של מלך אני. אתם יודעים מי אני? אני מהמשפחה של המלך, אם אתם תעסקו איתי, אתם תשלמו מחיר יקר. בן ביתו, מיד לקחו אותו, האכילו אותו, השקו אותו, וחיכו עד הבוקר להביא אותו למלך, להגיד לו, בן ביתך מצאנו. באו למלך, אמרו לו, אדוננו המלך, בן ביתך מצאנו. אמר להם, תביאו אותו, מי זה בן ביתי? בן דודי או בן דודי? נראה מי זה, מעניין מי זה. בא המלך, הביאו אותו למלך. אמר לו, שואל אותו המלך, מי אתה? אתה בן ביתי? אמר לו, אדוני המלך, אני לא מבני ביתך ולא קרוב אליך בכלל. אז למה אמרת שם? אמר, אמרתי, זו האפשרות היחידה שהייתה לי להציל את עצמי. אמר לו המלך, בשעת המכות שקיבלת, זה עלה לך בראש? כל הכבוד לך. כל הכבוד לך. אם זה מה שעלה לך בראש, שהפתרון היחיד זה רק אני, הרי שאני מציל אותך, לך לחיים טובים שלו. זאת אומרת, כשאדם רואה את הקדוש ברוך הוא ככוח בלעדי, שרק הוא יכול להציל, הקדוש ברוך הוא כביכול חש למען כבוד שמיים, למען כבודו יתברך, והקדוש ברוך הוא מציל אותו. לכן צריכים לדעת שהשכחה והאמונה, באמונה היא קשה מאוד. היא משמשת בערבוביה. מצד אחד האדם, תראו, עובד לזכור את השם. או קורח, תראו את קורח. קורח בא ואומר למשה רבנו, כל העדה כולם קדושים. מה זה כל העדה כולם קדושים? הייתי מה אומר? אומר רש"י, כל קדושים, כולם שמעו דבר השם מסיני מפי הגבורה. זאת אומרת, הוא בא מכוח מעמד הר סיני. כולנו עמדנו, רגע. לא ראית שם שהשם אמר למשה שיעלה להר? ויעמוד בהר, הוא קרא לך? הוא לא קרא לך, הוא קרא למשה. 40 יום, 40 לילה, אז זה פתאום שכחת. מה שאתה רוצה אתה זוכר. מה שאתה רוצה, אתה משתמש עם הר סיני להילחם במשה. במקום שתשתמש עם מעמד הר סיני, לייקר את משה, שהשם העלה אותו גבוה גבוה, אתה משתמש עם מעמד הר סיני לנגח את משה. ואתה אומר לו, כל העדה כולם קדושים, ישבנו בהר סיני, כולנו היינו בהר סיני, מה אתה מתנשא? מה זה? איך אפשר דבר כזה? אבל זה הנקודה. הנקודה היא, כשיצר הרע רוצה לתת לך לזכור, באמת הסבא מכלם שואל את זה. הסבא מכלם שואל את זה לגבי דבר אחר. הוא שואל מה שהגמרא אומרת בשבת, אבל רבי יחזקאל לוינשטיין מביא את זה גם על זה. הוא שואל, הגמרא דורשת בשבת ככה, דרש רבא. כי אין חרצובות למותם ובריא עולם. דורש רבא לא דיין לרשעים שלא חרדים ועצבים מיום המיטה, אלא שליבם בריא להם כעולם. כן? לא די לרשעים שלא חרדים ועצבים מיום המיטה. לא אכפת להם מיום המיטה, אלא ליבם בריא להם כעולם. הלילה אחרי ערבית, מישהו סיפר לי על איזה זקן אחד שנפטר. הזקן הזה, זקן, ממש היה כבר זקן וגם נכה וגם מסכן, יהודי ממש מסכן. היהודי הזה, אבל היה לו ראש, קודם כל השאיר לו את היישוב הדעת. היה לו פיליפיני שכל הזמן משמש אותו ודבר זה. הבן אדם הזה החליט שהוא הכיר אותו, סיפור מעשה אמיתי, שהבן אדם סיפר לי, הכיר את אחד מהבית הכנסת שלו. הבן אדם הזה היה ביישוב הדעת, זקן ולא חסר לו כסף,
החליט שהוא ממלא לוטו. מה לוטו? אדם זקן עם כסף ונכה ועם פיליפיני, ורוצה למלות לוטו. טוב. הפיליפיני הזה הביא לו למלות, ממלא, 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 שלח אותו, לא יודע איך זה הולך, שלח אותו, יחזיר לו את זה, מצוין. הבן אדם הזה, תוך יומיים נפטר, פתאומי, ממש פתאומי, תוך פתאומי נפטר. עכשיו, מה היה כתוב בכרטיס לוטו? נתקבל 10:10. הבן אדם הזה נפטר ב-10:30, 25 דקות אחרי הכרטיס הלוטו שהוא קנה, זה המצווה הגדולה שהוא עשה לפני שהוא נפטר. הוא ב-10:10 כתוב נתקבל הכרטיס, 10:30 נפטר הבן אדם. אדם יודע מה יהיה איתו, אדם זקן, אדם ככה. אתה קונה לא טוב, אתה יודע מה יהיה איתך. לא, אני הבנתי שלא. זה היה סיפור יותר מעניין אם זה היה זוכה, כן. אבל גם זה יכול להיות, כן. דרש רבה. כן. הבן שלה נפטר. הקדימו לה רפואה למכה. הוא אומר, כי אין הר צובות למותם ובריא אולם. אומרת הגמרא, לא דיין לרשעים שאינם חרדים ועצבים ליום המיטה, אלא שליבם בריא להם כאולה. לא רק שהם לא מפחדים, יש להם לב חזק. והם יודע מה רבה, זה דרכם כסל למו. יורדים רשע, יודעים רשעים שדרכם למיטה, ויש להם חלב על כסלם, שומן, טיפשות, אטימות, שמת תאמר שכוחיים הם, אולי הם שוכחים שהם ימותו. לא, ואחריהם בפיהם ירצו סלע, כל הזמן הם זוכים עם המיטה, פנסיה, ומה יהיה עד יום המיטה, וביטוחים, כל הזמן הם עובדים בשביל יום המיטה, שעד הימים זוכרים טוב טוב את יום המיטה. אבל מה? ליבם בריא להם כאולם. שואל הסבא, מכלם, איך זה יכול להיות? מה, הבן אדם הוא, איך משתמשים היום במילה היום, כל כך דפוק? מצד אחד, הוא יודע שהוא ימות. ומדבר על המיטה. וכל הזמן דואג על המיטה. וכל הזמן, הוא כבר גרל, קנה לו כבר יחידה בהר המנוחות גם. הכל יש לו, הכל יש לו. אז מה? עכשיו הבן אדם הזה, איפה הראש שלו? הראש שלו עכשיו, אני אהיה, איך זה מסתדר? אתם יודעים, אומר הסבא, מכלם, דבר מעניין מאוד. הוא אומר, זה חלק מהפלאים של הקדוש ברוך הוא בבריאה. שדבר שאדם צריך לזכור אותו, אם הוא לא יעמול לזכור אותו, הוא יישכח ממנו. אמונה. שכירת יום המיטה. כל מה שאדם צריך לזכור. לכאורה, רואים בחוש, אדם רואה כל יום אנשים מתים. אדם רואה פתאום בן אדם מתמוטט פה, פתאום נפל פה. אדם רואה פתאום תינוקות, אדם רואה פתאום היום, שם שמו, שתי תינוקות הלכו היום. אחד שכחו אותו באוטו, אחד פינה את הדירה שלו, בפינוי הארון שלו נפל על הבן שלו הקטן, רק שני תינוקות הלכו היום. מה? הכל יכול להיות. מה קורה היום? רחמנא ליצלן. עכשיו, אדם רואה, ואדם חי לו, לא, זה קרה לו, לי לא יקרה. אז זה נגד ההיגיון, זה נגד השכל. אדם רואה דברים נוראים. אלא מה? כל דבר שהאדם צריך לזכור אותו מתוך הבחירה שלו, כמו שאמרת, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך שאתה תשכח אותו אם לא תעמול עליו. מכיוון שזה דבר שקשור לבחירה. מה שלא קשור לבחירה, אתה תזכור טוב מאוד. מה שלא קשור לבחירה, תזכור שאתה צריך לעבודה, תזכור שאתה צריך היום לאכול, תזכור שאתה צריך היום להרביץ למישהו, הכל אתה תזכור, זה דברים טובים, זה אין בעיה לזכור. מה שלא צריך בחירה, אתה תזכור טוב מאוד. אבל דבר שקשור לבחירה, דבר שקשור למה, לקניית העולם הבא שלך, אם אתה לא תעמול לזכור אותו, אתה תשכח אותו. זה מפלאי הבריאה, אומר הסבא בכלא. מכיוון שכל דבר קשור לרוחניות, כל דבר שאי אפשר לקנות אותו ככה באופן טבעי, אלא על ידי עמל, אתה תשכח אותו. ולכן, אין פלא שאנחנו רואים
אנשים שמצד אחד רואים עם ישראל במדבר, אנשים מתפלאים איך עם ישראל במדבר ראה ניסים וראה כל כך הרבה וראה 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 ובכל זאת היה את העגל, בכל זאת היה את המרגלים, בכל זאת היה את קורח, בכל זאת היה בנות מואב, בכל... איך זה יכול להיות? עם ישראל רואה כל כך הרבה ניסים בלי סוף, איך זה יכול להיות? התשובה, הקדוש ברוך הוא יצר דבר פלא, זה מין יצירה פלאית שכל דבר שקשור לרוחניות, שזה יכול לזכות אותך בדרגות רוחניות, אתה לא תקבל את זה באופן טבעי. כמה שאתה תראה דברים, אם אתה לא תעמול להפנים את זה, לשנן את זה, להכניס בעצמך יראת שמיים, ללמוד, לשמוע, לקרוא, זה יברח ממך כאילו אתה לא ראית שום דבר. אתה תשכח. זה, זה, זה היה התופעות של, של העגל, התופעות של ה... ודאי, ודאי. זה בעצם הדבר שהאדם צריך הרבה לעבוד עליו, להתפלל עליו, ולזכור שהתפילה על הדבר הזה, זה לא רק להתפלל על האמונה. יש פה משהו יותר עמוק. אם האדם לא מתפלל על האמונה, זה סימן שלא אכפת לו כל כך. הוא באמת לא מסתפק באמונה שיש לו. הרי תראו, אדם שיש לו איזה משהו שהוא מאוד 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 כואב לו, הוא מתפלל עליו, יש לו חולה בתוך ביתו, יש לו אוהב בפרנסה, אחד אין לו ילדים. איך הוא מתפלל מעומק הלב? הוא הולך לצדיקים, הוא הולך לקברות הצדיקים. איפה הוא לא הולך? הוא הולך לכל מיני מקומות. למה כן? למה על אמונה אתה לא מתפלל? יש לי. מה אני צריך? צריך להיות קיצוני מי יודע מה? מה אני צריך? יש לי, ברוך השם. יש אמונה, אני מתפלל, אני לומד וזה, מה? אדם צריך להבין, אם אדם לא מבין עד כמה האמונה היא נצרכת, ועד כמה היא נשכחת, ועד כמה זה דבר שבורח מהלב ומהראש של הבן אדם, תראו איזה הזהרות. התורה הקדושה מזהירה אותנו. איזה הזהרות יש בתורה. שהתורה מזהירה אותנו, שנזכור שהאמונה זה דבר שנשכח. תראו איזה לשון חריף כתוב בתורה. ישמר לך. ושמור נפשך מאוד. איזה לשון חריפה. פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. אבל ראו עיניך. לא, אתה יכול לשכוח את הכל. ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך. כל ימי חייך. יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך באחורי. ועוד כתוב, ישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך, אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. איך יוצא שבעצם כל היסוד של בניין האמונה שלנו תלוי בזיכרון. שאדם זוכר ומזכיר. איך אדם מזכיר לעצמו? על ידי שאדם מתפלל על כל דבר, מודה להשם על כל דבר, כל דבר מבקש, מרגיל את עצמו, כל מה לפני כל מה שהוא עושה, כל פרט קטן שהוא עושה, מבקש מהשם ש... אדם קם בבוקר, מבקש את השם שלא סייעת הנשמה בעבודה, שהכל ילך כשורה, ולא יהיה כל מיני טריקים בעבודה, או כל מיני אנשים קשים שפתאום יצוצו לו ומריבות, כעסים ומחלוקות. פלל השם שיהיה יום חלק, יום טוב, יום רגע, יום נוח. אין, קודם כל אדם יראה בחוש ניסים ונפלאות, אדם יראה הבדלים עצומים בין יום שהוא מתפלל, לבין יום שהוא לא מתפלל. יהיה הבדלים עצומים, בדרך כלל, בדרך כלל. לפעמים השם מנסה את הבן אדם, כן. אבל בדרך כלל, אדם יראה בחוש, כי הקדוש ברוך הוא עוזר מאוד בתפילות כאלה, כשאדם, גם כשאדם לוקח בפרט את הדברים הטבעיים שהם לכאורה בשליטתו של הבן אדם, שאני יכול לטפל בהם, ובכל זאת אתה בא ומפלל לקדוש ברוך הוא שהוא יסדר לך אותם, כאן זו תפילה שמאוד מאוד מאוד, יש לה נחת רוח אצל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יעזור, זכות השם, להתפלל על אמונה, לבקש אמונה, לזכות לאמונה, לזכות את השם שבמהרה, השם...